שיעור מספר 19. אוטובוס. אוצר מילים. אוטובוס. תחבורה. מונית. כיכר. תחנה. תחנה מרכזית. קו. קו אוטובוס. נסיעה. הליכה. ישיבה. מקום ישיבה. מחיר. ברגל. כמה זה עולה? שמות תואר. ציבורי. ציבורית. מרכזי. מרכזית. יקר. יקרה. נוח. נוחה. רחוק. רחוקה. פעלים. ללכת ברגל. לצעוד. לחכות. להגיע. לקחת. לעלות. לרדת. ככה מדברים. לקחת אוטובוס. לתפוס טרמפ. לתפוס. לאן אתה מגיע? לאן אתה צריך? אני צריך לרדת. דקדוק. מספרים סודרים. ראשון. ראשונה. שני. שנייה. שלישי. שלישית. רביעי. רביעית. חמישי. חמישית. שישי. שישית. שביעי. שביעית. שמיני. שמינית. תשיעי. תשיעית. עשירי. עשירית. מי ראשון בתור? אני שני והיא ראשונה. הבנתי. אני השלישית והאחרונה. זכור, שמות ימי השבוע בעברית הם כמו המספרים הסודרים בזכר, פרט לשבת. יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי, יום שבת. אבני יסוד. ימין, שמאל, ישר. בתוספת ה' הופכות מילים מסוימות למורות על כיוון. ימינה, שמאלה. קדימה, אחורה. פנימה, החוצה. הביתה. לך, סע ימינה. לכי, סעי, שמאלה. לכו, סעו ישר. וגם צפון, סעו צפונה. דרום, הסתכלו דרומה. מערב, פנינו מערבה. מזרח, נסענו מזרחה. פעלים. הפועל לקחת הווה. לוקח, לוקחת, לוקחים, לוקחות. עבר, לקחתי מונית. לקחת אוטובוס. לקחת קו 5. הוא לקח ספר. היא לקחה הכל. לקחנו את הילדים. לקחתם כסף. לקחתן אוכל. הם לקחו תיק גדול. הן לקחו הכל. שיחה. סליחה, איך מגיעים לכיכר דיזנגוף? ברגל או באוטובוס? זה רחוק? לא רחוק. 3 תחנות באוטובוס. כמה זמן הליכה ברגל? ברגל זה בערך 8 דקות. איזה קו מגיע לשם? את יכולה לקחת קו 5. התחנה כאן. גם אתה נוסע בקו 5? כן. אגיד לך מתי לרדת. תודה. הנה האוטובוס מגיע. אוי, הוא מלא. אין בו עוד מקומות ישיבה.
אפשר לחכות למונית. זה יותר יקר? כן, נסיעה במונית קצת יותר יקרה. אבל הרבה יותר נוחה. ברגל או באוטובוס? לא רחוק. 3 תחנות באוטובוס. ברגל זה בערך 8 דקות. את יכולה לקחת קו 5. התחנה כאן. כן. אגיד לך מתי לרדת. הנה האוטובוס מגיע. אפשר לחכות למונית. כן, נסיעה במונית קצת יותר יקרה.